אני דוקטור קרין אלר, והיום הותקפתי בחדר המיון. מדובר במשפחה אשר ליוותה אישה קשישה אשר אושפזה בחדר מיון. במהלך שראותה של המטופלת במיון, התלוננה המשפחה שלשון של החולה נפוחה. באתי, בדקתי את החולה, התרשמתי שאכן הלשון נפוחה ונתתי טיפול בהתאם, המשפחה הודתה לי. במקביל טיפלתי בחולים אחרים במיון ובחולה נוספת ששכבה באותו חדר. כשפניתי לטפל בחולה הנוספת שהייתה באותו חדר, שהיה עליי לזהות אותה ולתת לה מנות דם, פנתה אליי המשפחה בהיסטריה ואמרה שהמוניטור מצפצף. הסתכלתי על המוניטור וראיתי שאכן הייתה עלייה בלחץ דם. ביקשתי לעשות מדידת לחץ דם נוספת ולהרגיע את החולה. בוצעה מדידת לחץ דם נוספת, בינתיים סיימתי עם המטופלת הנוספת שבחדר, עברתי ליד מיטת החולה, ראיתי שעדיין יש הלחץ דם גבוה, וניגשתי למחשב לתת הוראה לתרופה להורדת לחץ דם. בשלב זה, בעודי ישובה מול המחשב, ניגשה אליי בת המשפחה של המטופלת והחלה להכות אותי בראשי ובפניי. כשהתרוממתי, המשיכה להכות אותי בכתפי, בזרועי, חתכה אותי עם הציפורניים באמה הימנית שלי. אני זזתי אחורה, הייתי בהלם, כמובן שלא הגבתי. זאת התגובה של משפחה של חולה שהייתה בחדר מיון, שקיבלה טיפול אדיב. והוסבר גם למטופלת שעוד מעט המטופלת תעלה למחלקה, ובמידה ויש מקום, במידה ולא, תאלץ לחכות. אני שריף קאסם, אח בחדר מיון. אני נוכחתי בזמן האירוע, אירוע התקיפה של דוקטור אלר. ישבתי במקום הזה, ודוקטור אלר עבר לי איתי במקום המחשב הזה. היה ויכוח קצר בין שתי המלוות של איזה חולה שהיה נוכחה במיון, והדוקטור אלר. שתי דקות, ואחרי שתי דקות, אחד מהמלוות נכנסה דווקא דוקטור אלר פה, התנפלה עליה, התחילה להתפת לה גרופים ומכות, והשנייה תזיקה את המחשב וזרקה אותו על דוקטור אלר. מסך המחשב שהתנפץ ליד דוקטור אלר. אני קמתי מהמחשב ומשכתי את הבחורה, את הנכדה אחורה, עד שהגיעו אנשי ביטחון והשתלטו על האמא ועל הנכדה.